בתוך זה יש לא רק את הפירוש הפשוט של א' אלופו של עולם, אלא גם את שני הפירושים הנוספים, הנעלים יותר, שזה א' מלשון אולפנה ולימוד, וא' אותיות פלא, שזה מלמד אותנו שבעבודה שלנו להפוך גלות לגאולה יש 3 שלבים ודרגות, שכל מה שהבנו עד עכשיו מהשיחה הקודמת ומתחילתה של השיחה הזו זה רק השלב הראשון. עכשיו נראה שאנחנו צריכים להשקיע ולעבוד ולמקד את עצמנו גם בעליית המדרגות הנעלות יותר שקשורות לגאולה. מה הם 3 השלבים? אז 2 שלבים למדנו ואת השלישי נלמד תקף. השלב הראשון למדנו זה לגלות אלוקות בתוך העולם. אלוקות כזו שמעצמה היא שייכת לעולם ומתגלית בתוך העולם, ולכן היא בערך לעולם, שזה נקרא אלופו של עולם. ואת האלוקות הזו מגלים בעצם ההכרה שיש לעולם הזה בעל הבית. אפשר להבין מתוך ההיגיון האנושי, שזה חלק מהבריאה וחלק מהעולם, שיש בעל הבית לבירה הזו. זה הדרגה הראשונה. הדרגה הנעלית יותר זה לגלות אלוקות שלמעלה מהעולם, אבל בערך לעולם. זאת אומרת, נכון שהיא למעלה מהעולם כי העולם לא יכול להכיל אותה, אבל עצם זה שיש לה איזשהו יחס לעולם, אז ניתן כן להשיג אותה בכלים של העולם, אבל באיזה כלי אפשר לקבל אותה? בכלי של התורה. בתורה עצמה, החלק הנגלה של התורה, שזה החלק של התורה שנתפס בהבנה והשגה של האדם מצד עצמו. שאדם יכול להשיג את ההלכות, את הפשט של התורה, את הנגלה של התורה, ודרך לימוד התורה, האדם מגלה אלוקות שלמעלה מהעולם. אבל עדיין ביחס לעולם. והדרגה הנעלית ביותר, זו הדרגה של האלוקות שלא בערך לעולם בכלל, שהיא מופלאת ונבדלת לחלוטין, והבחינה של הפלא, שזה מגלים לא על ידי לימוד התורה על דרך הרגיל, אלא על ידי לימוד פנימיות התורה דווקא. וכפי שאמרנו, אז הרבי מסביר בהרחבה את הדרגה הראשונה, שהיא מתגלית על ידי זה שמתבוננים בבריאה ומגיעים להכרה שיש בורא לבריאה. העניין השני זה להתבונן בכוחו של הקדוש ברוך הוא, מעבר לכוח הנמוך האלוקי שבורא את העולם, אלא על המידות שמעל כוח הבריאה. זה, זאת אומרת, הבריאה הרי באה מהמלכות, והמידות הן מעל הבריאה. אז להתבונן בדרגות האלוקות שלמעלה מהבריאה, ועל ידי לימוד התורה ניתן להשיג לא רק את המידות, אפילו את המוחין, אפילו את החוכמה והבינה. כמו שהפסוק אומר, אלפך חוכמה, אלפך בינה. אז כל הבחינות שלמעלה מהעולם נתפסות בשכל האדם, בהכרת האדם על ידי לימוד התורה. איך בפשטות זה קורה? זאת אומרת, הדבר הראשון הכי פשוט, שאני מתבונן בכך שיש בעל הבית לבריאה, ואני מכיר שיש בעל הבית לבריאה. בשלב הזה, מי הוא הבעל הבית אני לא יודע. אני רק יודע שיש בעל הבית לבריאה. אז התפיסה שלי היא התפיסה של העולם. אני יודע מה זה בריאה אני יודע. עד כמה שאני יודע. ומעבר לכך אני מבין דבר מתוך דבר, שאם יש כאן בריאה כל כך מופלאה ומשוכללת, ודאי שיש לה בעל הבית. אז להגיע להכרה הזו זה הגיוני ופשוט. זה המסלול ברור. אבל כשאתה מדבר שאני יכול לגלות אלוקות שלמעלה מהעולם, אז מה אני מגלה בדיוק? מה תפסתי? מה הבנתי? מה אני עכשיו יודע שקודם לא ידעתי? אז מה שהרבי מסביר לנו כאן, שכל עוד שאני מכיר בכך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ואני מכיר בכך שהקדוש ברוך הוא הנהיג בעולם, הנהיג את העולם לפי המידות שלו, שזה החסד והגבורה והתפארת. זאת אומרת, אני רואה בעולם כל מיני מהלכים של שפע, שזה קשור לחסד, מהלכים של צמצום, שזה קשור לגבורה, מהלכים משולבים, שזה קשור לתפארת וכן הלאה. כל זה עדיין לא מלמד אותי שום דבר על הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה מלמד אותי רק על העולם שהשם ברא.
והקדוש ברוך הוא באיזה מקום הוא נשאר מבחינתי? במקום שאני מייחס לו את הבריאה. אני שומר לו את הזכויות. אבל מי הוא? אין לי מושג בכלל מי הוא. יש הרבה אנשים שטוענים ככה על המצב, שהם יודעים שיש סיבה לעולם, אבל הם לא מאמינים שהסיבה הזאת תתעניין דווקא בנו והורידה לנו תורה. אז איזה מין שלב זה? זה שלב כזה שאתה קובע קביעה עובדתית כלפי הבעל הבית של הבריאה, בשעה שאתה כולך חלק מהבריאה, איך אתה יודע? אולי הוא כן רוצה ממך משהו. להפך, ההיגיון הבריא מחייב שאם הוא ברא אותך, הוא רוצה ממך משהו. הוא משומע. אז כל זה בשלב הראשון כל זה בשלב הראשון. שפשוט לעבור אותו? שיחסית אפשר לקבל אותו. זאת אומרת, אם אין מחסומים בנפש, אז אפשר לקבל אותו בפשטות. אם האדם כבר נמצא בבלבול או בשטיפת מוח אחרת, אז קשה לו לקבל את הדברים, כי הוא נעול על כל מיני תפיסות עקומות. זאת אומרת, יש לו כבר עקמומיות בהיגיון שלו. אבל אם ניגשים עם היגיון בריא, אז הכי הגיוני זה שאם יש בירה, אתה תראה ארמון באמצע המדבר, יהיה ברור לך שיש בעל הבית. ויהיה ברור לך שגם הבעל הבית הזה נוגע לו מה קורה בארמון. זה לא הגיוני לחשוב שהמציאות תהיה הפקר. זה משהו שהוא הפך היגיון. עכשיו, השלב הבא, אנחנו שואלים את עצמנו מה זה. הרי שוב, להבין שיש בריאה שנבראת על ידי השם יתברך, שהשם יתברך בורא אותה באמצעות המלכות ועל פי המידות, שלכן גם, כמו שאמרנו קודם, אפשר לראות את הטבעת המידות בתוך הבריאה. זאת אומרת, הבריאה עצמה מתנהגת, נבראת בששת ימים, ומתנהגת באמצעות ששת המידות. אלו התכונות שמנהלות את הבריאה. בעליל, בצורה גלויה. אז כל זה דבר שהוא פשוט לתפיסה. למה מתכוונים שאנחנו מגלים אלוקות שלהם על מהבריאה? שבערך? שבערך לבריאה, כן. הדרגה השנייה, שעדיין בערך לבריאה. אבל מה זאת אומרת לגלות אלוקות? מה אתה מגלם? אתה רואה צבע שלא הכרת עד היום, אתה מגלים לך איזשהו סוד שלא ידעת, מה? בפשטות זה נראה כמו ניסים גלויים שעושים, צדיקים. אם כבר ניסים, הניסים שייכים לדרגת הפלא, אם כבר. ניסים זה דבר מופלא. אבל זה שייך לעולם, כי זה פוגע בעולם, זה משנה את המציאות בפועל. כן, אבל המציאות הזו של הניסים, שאתה רואה שיש נס, כן? אתה עדיין לא אתה נוכח בתוצאה של איזשהו כוח לא הגיוני. אבל אתה עדיין לא רואה אותו, אתה לא... מה הכרת פה? שוב, לא שולל לגמרי את הגישה שלך, אבל באמת הגישה שלך שייכת יותר לבחינה השלישית של הפלא. מה זה הבחינה השנייה? הבחינה השנייה, מה אתה מגלה? אתה פשוט מגלה את הקדוש ברוך הוא. עד היום לא הכרת את הקדוש ברוך הוא, ופתאום אתה מכיר אותו. מה זאת אומרת להכיר את הקדוש ברוך הוא? הרי ההיגיון אומר שאם אני אכיר את הקדוש ברוך הוא, הרי למה השם לא מתגלה בעולם? כי העולם לא כלי להכליל את השם. אז איך אני יכול להכיר אותו? אז יש איזו תשובה, מתן תורה. במתן תורה, הקדוש ברוך הוא התגלה אלינו, ונתן לנו את התורה, שהתורה זה חוכמתו, והוא וחוכמתו אחד. אז אם אני מבין את חוכמת התורה, ההבנה הזו שנרכשת אצלי על ידי שאני לומד תורה, היא לא שייכת, היא לא מוסיפה לי עוד סעיף אחד בהכרת העולם. זאת אומרת, להכיר את העולם אני יכול פחות או יותר בלי קשר לתורה. ברגע שלמדתי תורה אני צובר מידע נוסף כלפי משהו שהוא לא חלק מהעולם. אז מה זה הדבר הזה? מה זה התורה הזו? זה אלוקות שלמעלה מהעולם. התורה זה אלוקות שלמעלה מהעולם? בוודאי. זה אלוקות. התורה זה חוכמה אלוקית שמאוחדת עם השם יתברך בעצמו. הוא וחוכמתו אחד. והיא בכלל לא שייכת לעולם. היא לא נגזרת של שום... זה לא נגזר ולא בא משום תהליך טבעי כזה או אחר. זה משהו שיום אחד השם מופיע, ובמתנה, בלי שום הכנה, זאת אומרת, בלי שום הכנה בטבע, נתן לנו את התורה מלמעלה למטה מתנה. למה אתה אומר שזה אלוקות שבערך לעולם? עובדה שאני יכול להבין את זה בשכל. אבל אי אפשר להבין את זה. את התורה? בטח שאני מבין. כל מיני דברים. מבין את התשובה, מבין את החוכמה שבדבר. החוכמת התורה נתפסת בהיגיון שלי. אבל תפילין וכל הדברים האלה זה דברים שאין לך... שוב, לא מצוות, לא כרגע, לא הגדרת המצוות. אבל גם תפילין אני מבין שיש משהו מאוד הגיוני
לשים על היד ועל הלב, שזה המוח, לשעבד את המוח ואת הלב, ושם כתוב שמע ישראל, שזה מזכיר להתאחדות השם, כל הדברים האלה הם נתפסים בשכל. זה הכל נקרא עדות, שזה משהו שהוא מתקבל על הדעת. אז אני מפורש בשכל שלי, שהשכל שלי הוא בהגדרה עולם, הוא חלק מהעולם. אז בעולם שלי, בעולם הקטן שלי, אני תופס את האלוקות שלמעלה מהעולם. מה זה אומר? שהאלוקות הזו היא בערך לעולם, עובדה שאני מסוגל לתפוס אותה. אז למה היא עדיין אלוקות שלמעלה מהעולם? כי היא לא חלק מהטבע, היא לא חלק מהבריאה. כשהשם ברא את העולם, זה לא היה שם. להפך, התורה הזו קדמה לעולם, 2000 שנה קדמה לעולם. אז זה בפשטות ההזדמנות שהשם נותן לנו לגלות אלוקות שלמעלה מהעולם, בלימוד התורה. ואיך אפשר להבין את זה שהתורה והקדוש ברוך הוא זה ממש אחד? זאת אומרת, כי יכול בן אדם שעושה ספר, אז אתה לא יכול להגיד שהוא והספר זה אחד. בוודאי, כי בן אדם לפני שהוא כתב את הספר ואחרי שהוא כתב את הספר, השתנה אצלו משהו. אצל האדם. כן. לפני שהוא הבין את העניין ואחרי שהוא הבין את העניין, השתנה אצלו. הרמב"ם מגדיר את זה בצורה מאוד ברורה, אומר שאצל האדם השכל מורכב באדם בחיבור של 3 דברים יחד. יש את היודע, שזה האדם, יש את המדע, שזה השכל, ויש את הידוע, שזה הרעיון שעם השכל אני מבין. זאת אומרת, אני זה היודע, השכל זה המדע, והידוע זה הרעיון. עובדה שהרעיון הזה יכול להיות גם אצל יודע אחר, לא אצלי. המדע יכול להיות אצל יודע אחר. הרעיון יכול להיות אצל יודע אחר. הרעיון אבל זה המדע. לא, הרעיון זה הידוע. הרעיון זה הידוע. כן. והמדע שזה כוח השכל שלי יכול להבין רעיון אחר. הוא לא מחויב לרעיון הזה דווקא. ואני יכול בכלל לא להשתמש עם המדע ולא לדעת שום ידוע. ואני נשאר מי שאני. זאת אומרת, המציאות שלי היא לא הידיעה הספציפית הזו. זאת אומרת, אני זה מי שאני. זאת אומרת, אצל האדם במפורש מורכבים כאן 3 דברים, שכל אחד מהם יש לו זכות קיום בפני עצמו. אבל אנחנו נגיד שם. הלעומת זאת אצל הקדוש ברוך הוא אומר שהוא המדע והוא היודע והוא הידוע. אצל הקדוש ברוך הוא שהוא אחד, והוא לא מתחלק לא לחלקים ולא לקצוות, אז אצלו הוא המדע והוא היודע, זה הכל אחד ממש. ואומר האדמו"ר הזקן בתניא שדבר זה אי אפשר להשיגו על בוריו. זאת אומרת, אפשר להבין שזה לא ייתכן אחרת, שוודאי שזה כך. כי בטוח שהקדוש ברוך הוא לא מתחלק לחלקים, שיש את החוכמה, שזה אלוקים אחד, ויש חס ושלום, ויש את הקדוש ברוך הוא עצמו, ויש את הרעיונות. ברור שהכל אחד. אבל זה שזה ברור זה רק על דרך השלילה, זה לא שבאופן תפיסתי אני משיג ותופס איך זה אחד. כי אין לי דרך בעולם לתפוס. לא רק שאנחנו יכולים, תנסה לחשוב האם אתה מכיר בעולם דבר אחד שהוא אחד פשוט, שהוא לא מורכב. אתה מכיר משהו אחד לא מורכב? לא. שום דבר. מה? כל מה שלא נחשוב, הכל מורכב. אין דבר שהוא לא מורכב. גם מורכבים, זאת אומרת, ודאי. שאנחנו יודעים שבמים יש אש, או ש... למשל, חוץ מזה שגם יסוד לא מורכב, אתה לא יודע מה זה. אתה יודע מה זה מים בטהרתם? שהם לא מורכבים מ4 יסודות? לא יודעים מה. המים שאנחנו רואים הם כבר מורכבים מ4 יסודות. אז לפי השלבים זה לגיטימי שבן אדם בשלב הראשון שהוא נמצא הוא לא ידע שיש קדוש ברוך הוא יודע רק את הטבע כביכול והוא צריך לחזור בתשובה בעצם אפילו אם הוא נולד יהודי. זה גלות אורגינלית. גלות אורגינלית זה גולה בלי א' בכלל, שאין אלופו של עולם. אין מידע לגבי אלופו של עולם. זאת אומרת שאתה נולד למציאות בלי א', זה גלות? כן, שאתה נולד או שאתה מוצא את עצמך פתאום באמצע היום במקום כזה. ואז מפה אתה צריך להתחיל לעשות עבודה ולהביא את הגאולה. אז השלב הראשון זה להגיע להכרה שיש בעל הבית. בשביל להגיע להכרה הזאת אתה לא צריך סיוע חיצוני. אתה יכול מתוך המציאות להגיע להכרה הזאת. ובן אדם שנולד לבית דתי אז הוא ישר נולד לתוך שלב 2? לא, הוא ישר נולד עם שלב א' בצורה חלקית. אבל גם הוא יכול למצוא את עצמו באמצע היום בהכרה כזו שאני ואפסיון. הוא מוצא את עצמו במקום הזה. הוא צריך להזכיר לעצמו שיש בעל הבית לבירה הזו. שזה כבר השלב השני. זה השלב הראשון. לא, שהוא מזכיר לעצמו שיש... אז הוא מתחיל לגלות אלופו של עולם. זאת אומרת, בן אדם שנולד בבית דתי ומאמין בקדוש ברוך הוא באופן עקרוני, הוא צריך להזכיר לעצמו הרבה פעמים ביום שיש קדוש ברוך הוא בעולם. אבל אמרת שהשלב הראשון זה שלב שאתה לא יודע שיש... זה לא נקרא שלב, זה לא שלב. זה המצב
הבסיסי. השלב זה ברגע שהם מתחילים להתקדם, מתחילים לעשות גאולה. אז מה ההבדל בין... יש 3 שלבים בגאולה, כמו שהרב כן. אומר כאן. אתה קורא שלב למצב הקדום של גולה, זה לא שלב. זה המצב הבסיסי. ומה נקודת ההבדל המצב. בינו לבין המצב שהוא מגלה שהתורה? שזה כביכול שלב, לא כביכול, זה שלב... ודאי, כי בשביל לגלות את התורה אתה בעצם מגלה אלוקות שלמעלה מהעולם. אתה מגלה שיש בעל הבית לבירה זו, אתה לא יצאת מחוץ לגדרי העולם, אתה נשארת בתוך גדרי העולם. אז לא השתמשת בתורה? כי מה אתה יודע? אתה יודע שיש בעל הבית לבירה זו. מי הידיעה הזו, ההיגיון הזה? הוא חלק מהבריאה. כן. הוא חלק מההיגיון האנושי שנברא על ידי הקדוש ברוך הוא. לא, אם יש מסגרת כזו שנקראת בריאה, לא פרצת אותה לשום כיוון. להפך, אתה טיפש אם אתה חושב שאין קדוש ברוך הוא בעולם. זאת אומרת, יש לך חיסרון בהגדרת הבריאה שלך אם אתה לא מכיר במציאות השם. כי להכיר במציאות השם זה משהו בסיסי ביותר. הוא משהו שהוא בגדרי העולם. זה שיש מציאות של גלות, שהדבר הכל כך בסיסי והפשוט הזה יכול להיות נעלם. זה גלות. ואז ברגע שאתה מגלה את האלף, אתה בעצם מגלה את האמת שהיא חלק מהדבר בעצמו. שהיא אמת בסיסית בלי שאתה יודע אמת מה בסיסית לעשות עם ביותר. זה. אתה צריך לקבל את התורה אליך. שוב, אתה לא יודע בפרטיות מה לעשות עם זה, אבל אתה יודע שאתה צריך לעשות עם זה משהו. כן? כן. עכשיו, בשלב הבא, אתה אומר, אז אני רוצה להכיר את מי שאמר והיה עולם. להכיר אותה אתה כבר לא יכול. אתה יכול לטפס על ההר הכי גבוה ולרדת לתהום הגדולה ביותר. אין לך שום דרך להכיר אותו. אתה רוצה להכיר אותו, תלמד את התורה. כי התורה היא באמת לא חלק מהבריאה, התורה היא מתנה שניתנה בשלב מסוים בשנת בית אלפים תמ"ח. הקדוש ברוך הוא הזריק לבריאה כביכול משהו חיצוני, משהו שלא קשור בכלל לבריאה, שזה התורה. והוא אפשר לך בהיגיון שלך לתפוס את זה. מעצם זה שאפשר לך לתפוס את זה בהיגיון שלך, זה מורה לך שלמרות שזו אלוקות שלמעלה מהבריאה, יש לה ערך לבריאה. עובדה שאני יכול להשיג אותה, אני יכול להבין אותה. זה טוב, יש ערך לעולם, אבל עדיין. נכון? זה תורת הנגלה. וזה דרגה, זה השלב הבא, זה א' מלשון א' חוכמה, א' בינה, שהקדוש ברוך הוא מלמד אותך את החוכמה והבינה שזה האלוקות שלמעלה מהעולם. זה הביאור השני ולגלות את האלף לתוך הגולה. בתורה יש גם רבדים שלא נתפסים לשכל אנושי? בוודאי פנימיות התורה, עוד מעט נדבר. לא, אבל זה בכלל לא נתפס. עוד מעט נדבר על פנימיות התורה. אבל זה פה פרק קטן לשער איכות ואמונה, בחלק של השלב השני. אז הוא מביא את לימוד משער איכות ואמונה בחלק השני. לימוד על אלוקות, כאילו לדעת אלוקות, אז כאילו אתה לומד את זה על פי שער איכות ואמונה, זה פנימיות התורה. על מה אתה שואל? אתה שואל על מה שכתוב כאן? כן, על השלב השני. איפה? על מה תצטט? מאיפה אתה מקורא? בהערה 55. הערה 55. תגיד הערה 55, כן? ביחס למה שאומר בפנים. אז בהערה הזאת הוא מתאר את כל הפרק הזה של שער איכות ואמונה, פרק א'. נכון, ששם הוא מוסבר, בתחילת שער איכות ואמונה מוסבר דבר מאוד מאוד פשוט מבחינה הגיונית, שהקדוש ברוך הוא מהווה את העולם בכל רגע, בכוחו של... וזה על ידי לימוד פנימיות התורה כבר. שוב, הלימוד פנימיות התורה היא תעזור לך להכיר את הקדוש ברוך הוא. פה הוא מדבר על עצם הידיעה שיש אלוקות. הפרק הזה מדבר על העניין הזה. בדיוק. אוקיי. כן, אז אם כן, זה הפירוש של השלב השני, לגלות את האלוקות שלמעלה מהעולם, אבל בערך לעולם. ובפשטות הכוונה היא לדעת תורה. לדעת תורה זה לדעת אלוקות שלמעלה מהעולם. וגם את העבודה הזו אנחנו עושים. היה מישהו יכול לבוא ולומר, בסדר, מתי נלמד תורה? כשמשיח יבוא נלמד תורה. עכשיו בגלות יש לי עניינים אחרים לעשות מאשר ללמוד תורה. אז מה נענה לו? אם באמת כל העניין של הגאולה היה רק לגלות את אלופו של עולם, ורק זה היה תלוי בעבודה שלך, אז היית צודק. אבל כיוון שהעניין של הגאולה זה גם לגלות את האלוקות שלמעלה מהעולם, וגם זה צריך לעשות על ידי מעשינו ועבודתנו, לכן כבר עכשיו אתה צריך להתעסק בלימוד התורה, שזה לגלות אלוקות שלמעלה מהעולם. ואחר כך הרבי אומר, ועכשיו נקרא בפנים, מגיעים לעניין נעלה יותר באלף, שזה הדרגה השלישית, השלב השלישי, שזה א' אותיות פלא. מה העניין של א' אותיות פלא? זה גילוי הנפלאות בגאולה. כמו שכתוב, כי מי צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. הרי בגאולה האמיתית והשלמה יהיה גילוי הנפלאות, יהיה גילוי דברים שהם
למעלה לגמרי מהתפיסה וההשגה שלנו בזמן הגלות. ככה התורה מבטיחה לנו שכמו שביציאת מצרים היו ניסים שלמעלה מדרך הטבע, כך לעתיד לבוא יהיו נפלאות שהן יהיו נפלאות בערך לניסים של יציאת מצרים. זה מה שהרבי אומר בסוגריים. נפלאות אפילו בערך הנפלאות בגאולת מצרים, כי אפשר לקרוא את הפסוק הזה בשתי צורות. או לומר כי מי צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות, שלעתיד לבוא יהיו נפלאות כמו הנפלאות של מצרים. או לבוא ולומר כמו שהרבי מסביר, שהנפלאות שיהיו לעתיד לבוא יהיו נפלאות לא ביחס לטבע, אלא ביחס לנפלאות של מצרים. זאת אומרת, זה יהיה נפלאות על גבי נפלאות. פלאי פלאים, כמו הביטוי הזה, פלא פלאים. או הפלא ופלא. מה באמת יהיה הנפלאות האלו שהתגלו לעתיד לבוא? הנפלאות שהיו ביציאת מצרים, זה קריאת ים סוף, זה 10 המכות, אחר כך היה מתן תורה. אז מה כבר יכול להיות הפלא ופלא שהתגלה לעתיד לבוא? מה יהיה? קריאת ים סוף יותר משוכללת, יותר פילית, מה? אמרת שכל זה רק הסיבה? זה התוצאה בעצם, כל הגילויים שהיו אז בוא נראה מה שהרבי אומר. אז הרבי אומר מיד, כולל ובמיוחד הנפלאות שבתורה, שעל זה אומר הפסוק, גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, שזה הפסוק בתהילים, שהכוונה היא לגילוי פנימיות התורה, ששלמה המלך מגדיר אותם בשיר השירים, עושות טעמיה ומסתר צפונותיה של התורה, שהם הנפלאות האלו של התורה מצד עצמם מופלאים ומובדלים עד בתכלית האלם, וגם זה מתגלה עד באופן דול פנה ולימוד עד באלופו של עולם. זאת אומרת כך, אם אני רק רואה נפלאות, ניסים ונפלאות, אז ניסים ונפלאות זה באמת מראה לי שיש פה איזשהו כוח שלמעלה מהעולם, אבל הכוח הזה עצמו עדיין לא מתגלה לי. אני רק מכיר שיש פה מישהו שמושך בחוטים. עד עכשיו חשבתי שהקדוש ברוך הוא הבעל הבית של העולם, אבל הוא מנהיג את העולם בדרך הטבע. פתאום אני רואה שהוא יודע להנהיג את העולם גם לא על אוטומט, גם באופן ידני, מה שנקרא, יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל באמת לא פרצתי פה עדיין את הדרגה הזו של אלופו של עולם, כי זה עדיין לגלות שיש בעל הבית. אני מגלה את זה בדרך יותר פלאית, לא בדרך טבעית, אלא בדרך הפלא, לא בדרך הטבע. אבל עדיין, במה אני מכיר? אני מכיר רק בעובדת היות העולם הזה נשלט על ידי הקדוש ברוך הוא. לכן, הגילוי האמיתי של הנפלאות שהיו ביציאת מצרים, זה לא שהם הצליחו ללכת על הקרח והים נבקע לשניים. לא זה הגילוי אלוקות שהיה שם. מה שהיה שם זה גילוי אלוקות. זה ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. זאת אומרת, מה שנביאים לא השיגו במראה נבואתם, ראתה שפחה על הים. כי מה שעם ישראל ראו שם, הם ראו את היד הגדולה. הם לא ראו רק את ההשלכות, את התוצאות, הם לא תיעדו את הנס בסרט, וזהו. אלא הם ראו כביכול את הכוח שפועל את הנס. עכשיו, הכוח שפועל את הטבע, זה אלוקות שבתוך העולם. איזה כוח פועל ועושה נס? זה אלוקות שלמעלה מהעולם. ואת זה הם ראו. ולכן באמת נפלאות זה לגלות אלוקות שלמעלה לגמרי מהעולם. וזה לא נתפס גם בהיגיון. כי כשהם ראו את זה, הם לא הבינו מה הם רואים. הם רק ראו. הם ראו ולא הבינו? אז כאילו לא ראו. זאת אומרת, הם לא יכולים להסביר את מה הם ראו. הנביא הרי יכול פחות או יותר להעביר לנו את המסר מה הוא ראה בנבואה. הם לא יכלו להעביר את המסר מה הם ראו. הם ראו את היד הגדולה אשר עשה השם. אז זה שהם ראו את הים נבקע לשניים, הם עדיין לא ראו? זה זניח מבחינתם. הם ראו גם את הכוח שעושה את זה? בדיוק. אחרת הם לא ראו כלום. אם רק ראו את הים נבקע לשניים, אז מה הם ראו? לא ראו כלום. מספיק. אז מה ההבדל בעצם? אם הם ראו את הכוח שפועל ואנחנו נראה את הכוח שפועל בשלב השלישי, אז רואים אותו דבר. מבחינת הערך. אז עכשיו אתה שואל מה יהיה החידוש בגאולה. לא אותו עניין. כן. זה מה ששאלת עכשיו. כן. זה מה שהרבי עכשיו מסביר. שמה שיהיה החידוש בגאולה, בערך לנפלאות שהיו בגאולת מצרים, שבגאולה זה יכלול גם את הגילוי של הנפלאות שבתורה.
בגאולה זה יהיה מצב כזה שנראה, כמו שהיום אנחנו לומדים חסידות בדרך של הבנה ושמיעה, לעתיד לבוא אנחנו נלמד בדרך של ראייה. זאת אומרת, נראה את האלוקות שכתובה בחסידות. אם לומדים על הכתר, נראה את הכתר. נראה את התיקונים, נראה את הריחנפין. לא נראה את זה בצורה של ציור גשמי, כי זה לא גשמי. אבל נראה את זה כמו שזה נראה. איזה צורה יש זה? זה התשובה. יש לזה צורה. כמו הולוגרמה כזה? היום אנחנו רואים את זה בתור כאילו... ראיית עיניים כמו רואים את אמרת, זה רנפין, רואים את זה, מה היום רואים? אנחנו לא רואים כלום, לא רואים כלום. אבל מדברים. נכון, ולעתיד לבוא את מה שהיום מדברים, אז נראה. וראיית עיניים או ראיית שכל? בואו נתחיל מראיית שכל אפילו. זה יותר נעלה ראיית שכל, לא? בסדר, בעיני השכל בוודאי שנראה, בסוף גם נראה בעיניים, כמו שהרבי עוד מעט יגיד. אבל בפשטות נראה את האלוקות של פנימיות התורה. מה היתרון שבזה על לראות ניסים ונפלאות? שכמו שאמרנו קודם, שאתה רואה את הניסים ואת הנפלאות, אין לך כלי להכיל את זה. כי זה לא תורה. זה תופעה. זו תופעה כזו שמשאירה אותך פעור פה, שמשאירה אותך משותק במובן מסוים. מה שאין כן, כשמתגלית פנימיות התורה, שאתה משיג בעיני השכל שלך את האלוקות שכתובה בפנימיות התורה, זה לגלות אלוקות ממש. והאלוקות הזו היא שלא בערך לבריאה בכלל. למה? כי זה אלוקות כזו, זה תורה כזו שלא נתפסת בשכל. אז אין לזה שום יחס לבריאה. זה פשוט זכות שאין לה שום בסיס הגיוני שאני יכול לשבת כאן בעולם הזה על כיסא גשמי ועם המוח הגשמי שלי וללמוד פנימיות התורה באופן של ראייה. באופן של לראות את אמת השם לעולם. שזה משהו שאין שום כלים לתפוס אותו. היום. ובגאולה אנחנו נראה את זה. ואיך נראה את זה בגאולה? אז הרבי ממשיך, כאילו אחרי שטיפסנו במדרגות של הגילוי אלוקות, הוא אומר, זה עצמו נראה לא בלי כלים, אלא עם כלים. באופן של אולפנה ולימוד. שזה הפירוש הקודם של האלף. ולא רק באופן של אולפנה ולימוד, אלא עד בו אלופו של עולם. עד שזה יחדור לגדרי הטבע ממש. זאת אומרת, נראה את זה ממש בעיני בשר. זה יהפוך להיות חלק מהטבע. הטבע לעתיד לבוא יהיה טבע כזה שאפשר לראות בו אלוקות שלמעלה מהטבע. זה נקרא חיבור הבלי גבול והגבול בתכלית. שעם הכוחות המוגבלים שלנו ניתן לתפוס את הבלי גבול, כמו שלמדנו בשיחה הקודמת. שהסברנו את העניין של הגאולה, אמרנו שכל המציאות המוגבלת של הגלות היא המרחב שבתוכו מתחוללת הגאולה. שהגאולה זה גילויים של בלי גבול ממש. וכל הגילויים של הבלי גבול קורים בתוך המציאות של הגבול. אז אם כן, שוב, אנחנו מדברים פה על דברים לכאורה מאוד מופשטים, אבל צריך להבין את זה ממש ברמה הכי בסיסית ופשוטה. שלהכיר בעובדה שיש בעל הבית לעולם, זה משהו הגיוני. אם זה משהו הגיוני, זה אלוקות שבתוך העולם. העולם זה ההיגיון. מה שבתוך העולם, מה שבתוך ההיגיון זה נקרא אלוקות שבתוך העולם. איך נדע שזה לא... מה זאת אומרת שזה בתוך ההיגיון? ההיגיון מחייב את זה. ברגע שאני לומד תורה, התורה הזו היא לא מחויבת על פי ההיגיון. אם אילולי ניתנה תורה, לא הייתי מגיע להכרה של התורה בשום דרך שהיא, כי ההיגיון לא מחייב את התורה. אז זה שאני מצליח ללמוד תורה, זה בגלל שיש פה אלוקות שלמעלה מהעולם. אבל זה שאני מבין אותו בהיגיון, וזה מתקבל על הדעת, זה מראה שזה בערך לעולם. כי זה נתפס בהיגיון. זה שאני לומד פנימיות התורה, ומצליח לקלוט את פנימיות התורה, לקלוט את האלוקות, לטעום את הטעם האלוקי של פנימיות התורה, לא רק בלימוד, לא רק ברמה שאני יכול לדקלם את מה שלמדתי, אלא ברמה כזו שאני מרגיש את האמת של הדברים ומבין את העומק של הדברים. למרות שהדברים המדוברים הם דברים שהם לא הגיוניים בכלל, לא שייכים בכלל להיגיון האנושי. ולכן באמת, עד גילוי החסידות, את כל העניינים שמוסברים בחסידות, לא היה ניתן לתפוס בשכל אנושי בכלל. אפשר להשיג את זה רק עם שכל של נפש אלוקית. וגם בתנאי שאדם בגיל 40, כל ההגבלות, שאדם זיכך את עצמו וכו' וכו', שהשכל של הנפש הטבעית לא יסתיר ולא יפריע לשכל של הנפש האלוקית לפעול בצורה טהורה. זה יהיה שכלית? זה שכל של נפש אלוקית אבל. הוא רואה את המהות של העניינים, שהוא לומד את זה? אמרנו שהעולם זה ההיגיון, כן? אז אני אנסה להסביר. ההיגיון עצמו, יש את ההיגיון של העולם ויש את ההיגיון של הנפש האלוקית, שהוא היגיון אחר לגמרי. נסביר את זה בצורה פשוטה.
ההיגיון שהוא חלק מהבריאה. מה הוא אומר? מה ההיגיון שלי אומר? מה זה טוב ומה זה רע? אז בזה יש שתי מדרגות. יש מדרגה אחת של הנפש הבהמית ויש מדרגה של הנפש השכלית, ששניהם הם חלק מהבריאה. הנפש הבהמית אומרת שמה שטוב לי זה טוב ומה שרע לי זה רע. גם מה שטוב לי ורע לשני, אם זה טוב לי אז זה טוב. איך נדע שזה לא יהיה... ההיגיון של הנפש השכלית הוא יותר מזוכח, כן? אבל הוא עדיין חלק מהבריאה. הוא אומר שמה שאמיתי ונכון זה טוב, ומה ששקרי זה רע. ייתכן שהדבר האמיתי הוא בא על חשבוני לטובת השני, בסדר, אז אני אפסיד, מה לעשות? יש צדק בעולם. וההיגיון מחייב צדק. זאת אומרת, השם ברא את העולם, ברא את ההיגיון בצורה כזו שהוא ידרוש את הצדק ואת היושר. זה הכל הגיוני. נפש אלוקית. השכל של הנפש האלוקית אומר אחרת, אומר שמה שקשור לקדוש ברוך הוא טוב, מה שלא קשור לקדוש ברוך הוא רע. זה יכול להיות הדבר הכי צודק והכי חכם והכי הגיוני, אבל אם זה לא קשור לקדוש ברוך הוא זה רע מוחלט. נפש השכלית, מה זה האמת שלה? האמת זה לא האמת שלה שהתורה אומרת. זה הצדק. מה פתאום תורה? מאיפה היא עולם? איפה אין פה תורה עדיין? לפני מתן תורה. מה שצודק ונכון והגיוני זה הדבר, זה העניין. זאת אומרת, הצדק יוביל את ה... זה הולך לפי הערכים. בדיוק. עכשיו, מי קובע את הערכים בסופו של דבר? בני אדם. אז זה שוב חוזר לשליטה של האגו. אלא מה, האגו מעודן יותר, או אגו משולב, שאני משלב את האינטרסים שלי עם האינטרסים שלו, עם האינטרסים של כל העם, של כל הציבור, וביחד מנסים למצוא איזה שהם ערכים שמקובלים על כולם, בצורה כזו או אחרת. רב יוסי, אז למה רבי הרש"ב שינה את זה, שלומדים עם אותו זמן? עוד לא רבי הרש"ב, ברגע שהתגלתה תורת החסידות על ידי הבעל שם טוב, כבר ניתן הכוח להשיג אלוקות, לא רק בשכל של הנפש השכלית, אלא אפילו בשכל של הנפש הבהמית. בפועל זה הרבי הרש"ב, אבל לא... הרבי הרש"ב עשה בזה עוד שלב מאוד משמעותי, שהחדיר את זה ממש אל תוך השכל, כמו ניגלה. הפך לימוד החסידות כמו להיות כמו לימוד של ניגלה. אז מאז שהתגלתה תורת החסידות אז היה ניתן להשיא את לימוד התורה בשכל גם של... אפילו בשכל של נפש הבהמית, כן. וזה בעצם הגילוי של הנפלאות שבתורה. זה לגלות דרגת אלוקות שלו בערך לעולם בכלל. כי העולם מצד עצמו בכלל לא כלי לקבל אותה. ורק בגלל שמתחילים לטעום את הטעם של הגאולה, שזה גילוי החסידות, לכן אפשר כבר לחוות חוויות בלתי נתפסות. ומהי החוויה? שבנפש הבהמית שלי, במוגבלות שלי, אני משיג אלוקות שלא בערך לעולם בכלל. וזה שתגיד הרי אני מבין בסופו של דבר סימן שזה בערך לעולם, זה לא נכון. כי זה שאני מבין זה הפלא ופלא, זה פילי פלאים. זה שאני מבין ניגלה זה לא פילי פלאים. זה מלובש בשכל אנושי. אבל זה שאני מבין חסידות ומרגיש את החיות של החסידות ואת האמת של החסידות, זה פילי פלאים ממש. יכולה להבין את הנמשל גם או רק את המשל? אפס קצר, ושם את מינו של הנמשל היא גם יכולה להבין. להבין את המשל, זה לא חסידות. המשל זה שכל הגיוני. לא נשאר שיתגלה כל העניינים האלה, זה מה שנקרא כאילו לפתוח את העיניים, רק שנראה את כל העניינים בפועל ממש. מה שנשאר זה בכל המדרגות, אבל נראה את זה בהמשך השיחה. אז זה לכל, גם אלופו של עולם, כמה פעמים ביום אנחנו בתודעה ברורה ובהירה של אלופו של עולם. אם כל הזמן היינו מרגישים ככה, לא היינו מתבטלים ולא מתעצלים ולא כועסים ולא עושים שום דבר. הכל בגלל שיש עדיין מציאות של גלות ואלם והסתר. אז אם בן אדם ילך בשלב השלישי להפקיד צ'ק בבנק, והוא הולך ברחוב, והוא רואה את כל הדברים האלה, אז איך הוא נשאר בכלל... את מה הוא רואה? בגדר של את השלב השלישי, שהכל מתגלה, איך עוד אפשר לתפקד במציאות בסיסית, שאתה סתם הולך... מה הבעיה לתפקד במציאות בסיסית? שאתה רואה את הכל אפשר לדמיין את זה, אז קשה לדבר על זה, אבל בעיקרון... שוב, על פי האמת היא שיש צדק בדבריך, שאדם מתחיל לגעת בזה, הוא נמצא בשלב של ההתפעלות מהפלא ופלא הזה. אז באמת מסופר על חסיד שהיה סוחר גדול והיה למד הרבה חסידות והיה סוחר רפסודות. ופעם אחת עלה על רפסודה ומצא את עצמו בקצה העולם, כי הוא נכנס לאיזושהי התבוננות, כן? אבל דווקא הסיפור היותר קלאסי זה הסיפור על החסיד שעשה את החשבון השנתי שלו, של כל ההכנסות וההוצאות השנתיות, ועשה את החשבון בצורה מאוד מדויקת, הוא היה מאוד מחובר למציאות.
וכשהוא הגיע לסך הכל, אז הוא כתב אין עוד מלבדו. עכשיו, זה משהו שנשמע סיפור, אבל מי שבמקרה עשה עסקים פעם בחיים שלו, הוא יודע איך חיי נפשו של האדם קשורים לעסק. זאת אומרת, זה משהו שהוא כמעט בלתי אפשרי, שבן אדם יכתוב במקום השורה התחתונה, את המספר כמה הוא הרוויח, שיכתוב אין עוד מלבדו, זה משהו שהוא בלתי נתפס. זאת אומרת, לעשות את זה כי מישהו אחר עשה את זה ככה, זה כבר יותר פשוט. אבל להיות במקום כזה שבצורה טבעית, כן, ויוצא לך, אין עוד מלבדו, זה באמת אחד כזה שפה למטה הוא מכיר באין עוד מלבדו. זה אלוקות של למעלה מהטבע לגמרי. עכשיו, זה לא שבגלל זה הוא שכח איך לחשב מספרים. כי עד בסך הכל הוא עשה את הכל בצורה הכי מחושבת ומדויקת. הוא יודע מה הסך הכל? הוא ידע מה הסך הכל? בוודאי שידע מה הסך הכל. אז זה לא שהוא ביטל את ברור הסכום שלא. מלבד. ברור ש... אבל הסך הכל הזה, זה מבחינתו בכלל לא המציאות האמיתית. התנאים ראו את השלב השלישי? האלה שחיו, תקופת התנאים, הם ראו שלב שלישי כבר? תלמד היסטוריה עכשיו. אני אנסה להבין אם זה היה בעולם או שזה עדיין לא היה בעולם בכלל הדבר הזה. עד החסידות זה לא היה בעולם. אם זה היה אצל צדיקים כמו התנאים, זה משהו בפני עצמו. אבל זה לומר שהם חיו בשכל של נפש אלוקית. בשכל של הנפש הבהמית זה לא ירד אף פעם. בעצם האדמו"ר הזה כן, בעצם זה מי שהוריד את זה לשכל של... בעיקר האדמו"ר הזה, כן, אבל זה התחיל כבר מהבעל שם טוב. שם טוב, כל אחד יכל לתפוס את העניינים הללו? זה היה פתיחת הצינור לעניין הזה. בסדר, אבל עדיין מי שתפס, כבר היה לו כוח להוריד את זה למעלה.